תחת כל ממשלה, במלחמה כמו בשלום, עם או בלי קורונה, רק משפט אחד בחדשות לא משתנה כבר יותר מעשור. הדירות שוב מתייקרות. תראו איך מדי שנה המחיר הממוצע שמחשבת על המס מטפס, לפעמים בשיעור חד של 6% או 7% בשנה, כמו בתקופתם של שטייניץ ולפיד, לפעמים בשיעור מתון יותר, כמו בקדנציה של משה כחלון. ובכל זאת, השורה התחתונה בלתי נתפסת. הדירה הממוצעת, אם יש בכלל דבר כזה, שב-2007 עלתה רק 746 אלף שקלים, תימחר היום, תראו תמורת 1,680,000 ש"ח, זינוק של פי 2.25 מאז תחילת העליות. במונחי משכורות יצטרכו לעבוד 146 חודשים ברצף, בלי לקנות אפילו אוכל או שתייה, רק כדי לרכוש את הנכס הראשון, לעומת 110 משכורות בלבד, אי שם לפני 14 שנה. מאז ועד היום שמענו אין סוף התחייבויות ותוכניות של פוליטיקאים. מהסופר טנקר שהבטיח נתניהו דרך מעם אפס של לפיד, מחיר למשתכן של כחלון ועכשיו גם ליברמן ואלקין עם העלאת מס הרכישה. אז איך קורה שככל שצצות יותר יוזמות ממשלתיות למאבק במחירים, הדירות רק ממשיכות להתייקר? הנה הכתבה. שאנחנו נראה בלימה ואפילו התחלה של ירידת מחירים, עד לסוף שנת 2011. במעט מאוד תחומים הארכיון נקמן יותר מאשר הבטחות של שרי אוצר להוזיל את הדירות לזוגות הצעירים. כך אמרתי לפני שנה שאנחנו נוריד את מחירי הדיור. נשארה עוד חצי שנה. חוץ מלבקש סבלנות מהציבור, יובל שטייניץ העלה ב-2011 את מס הרכישה על דירות להשקעה, וביקש להסב משרדים למגורים, מה שאז כונה תוכנית הפטישים. עד עכשיו השתמשנו בהרבה פטישים של חצי קילו, כדי לחוות על הראש של סוס המחירים. אנחנו היום מוציאים מהתרמיל פטיש של 5 קילו. כמה חבל שערימת הפטישים לא בדיוק מסמרה את מחירי הנדלן. כששטייניץ הוחלף ביאיר לפיד, קצב ההתייקרות התקרב ל-10% בשנה. חוק מע"מ אפס הוא אמצעי שדרכו אנחנו רוצים לתת לזוגות צעירים את האפשרות לרכוש דירה. בעקבות הצעת מע"מ אפס ההיא, פרץ גל התנגדות באוצר, ולפיד ממילא הודח על ידי נתניהו לקראת בחירות 2015. אז לראשונה מופיע מועמד שמגדיר את הנדלן כמשימתו העיקרית. בועה סופה להתפוצץ. בועת נדלן בשוק הישראלי? חד משמעית. אתה זוכר לפני כמה שנים שבבורסה כל אחד מאיתנו רץ לקנות מניה, עד שהגיע יום אחד פרנקל ואמר שיש פה בועה ואנשים קפצו מהגגות? זה מה שיהיה בשוק הנדלן. למרות שהתרחיש הזה הופרך לגמרי, כחלון היה שר האוצר הקרוב ביותר ליעד. התוכנית שלו, מחיר למשתכן, הובילה לירידה משמעותית בקצב ההתייקרות של דירות, ולמשך זמן קצר ב-2018, המחירים אפילו ירדו קצת בהשוואה לשנה הקודמת. הרגשתי כאילו שחייה, אולי בשחייה אפילו בלוטו. רק שבחלק מהמקרים הראלה עדיין לא מתקשרת. עוד קצת זמן ועוד קצת זמן, ועדיין מחפשים היתרים ואישורים. כרגע אנחנו שבועים בידי המחיר למשתכן. ובמקום שבו חוסלה הקריירה של כחלון, היורש שלו, ישראל כץ, אפילו לא העמיד פנים שהוא מתכוון לתת פייט. בעוד 3 שנים מחירי הדירות כאן סוף סוף ירדו? אני כרגע, מאחר והדבר הזה הוא טופל כמטרה מרכזית, אני שמתי את נושא התשתיות. כנושא מרכזי, לא עוד שם. ממש בשורה רעה לזוגות הצעירים. שר האוצר לא מוכן להתחייב שיטפל במחירי הדיור בקדנציה הקרובה. שר האוצר שקול במילותיו. כרגע הנושא המרכזי זה להצמיח את המשק. בכלל, ככל שכשלו ממשלות נתניהו בחיבוי שריפת הנדלן, זה כמו סופר טנקר לבירוקרטיה. כך ראש הממשלה עצמו התרחק מהמשבר, גימד את המחדל. כשאנחנו מדברים על מחירי הדיור, על יוקר המחיה, אני לרגע לא שוכח את עניין החיים עצמם. והאתגר הגדול ביותר שאנחנו עומדים לפניו, זה האיום של התחמשותה של איראן בנשק גרעיני. ומה תרמה ממשלת השינוי למאמץ? עשינו פה מקסימום מבחינת היכולת של המדינה להשפיע על שוק הדיור. ליברמן ואלקין העלו שוב את מס הרכישה שקץ הוריד בינתיים, וטוענים שיצליחו למנוע השכרת דירות למשרדים ולתיירים ב-Airbnb. מתי המחירים יעצרו? העלייה תתחיל להיבלם כבר בשנה הבאה, וזה יימשך. ומתי הם ייבלמו? אני מעריך ששנה אחרי זה ייבלם. בלימת ההתייקרות ב-2023, טוב, מישהו כבר התחייב לזה קודם. הנה, מוקלט, נאמר, משודר. תבחנו אותנו עוד כמה שנים.